היי hey לכולן, אם יש פה מישהי שלא מכירה עדיין את התוכנה של פיקוויש, קדימה רוצו ותירשמו. בעבר העליתי עליה, אגב, סרטון ליוטיוב עם כל מיני פיצ'רים אחרים. יש לה כלים מדהימים וחינמיים, ועכשיו אי אפשר להתעלם מזה, פורים בפתח, חייבים לשחק קצת עם החלפת פנים. אפשר לעשות מזה יופי של תוצרים לאנשי חינוך שרוצים להכין לילדים איזשהו, אני יודעת, מחברת מיוחדת לחג הכורים עם כל מיני דמויות, אימהות שרוצות להכין לילדים וכולי. בואו נתחיל להשתעשע. אני בחרתי פה באחת הדמויות את אה, ארי פוטר והעליתי תמונה של הדמות הנשית כדי לראות מהי התוצאה. המערכת למעשה לוקחת את תווי הפנים, לא את המבע ש, של הדמות, אלא יוצרת איזשהו ערבוביה, איזושהי סינתזה ביחד עם הדמות שהעליתי. בואו נעשה עוד ניסיון אחד, ניקח פה את הברבי ונשאיר את הדמות שהעליתי ונבקש להחליף פנים. כמה רגעים קצרים והתוצאה מרהיבה בעיניי. עכשיו תדמיינו לכם כמה אפשר לעשות עם הדבר הזה. שימו לב, פנים, פנים אחרות לחלוטין, זה הפנים של הבחורה פה. אני יכולה לשנות את זה לכל מיני סגנונות, איך זה ייראה בכל אחד מהקטגוריות, ולבקש מהמערכת להתאים לי לכל מיני דמויות ותוצרים. בואו ניקח את מלכת השגל כמו פרוזן למשל, לפורים. עם הדמות שהעליתי, תדמיינו גם שאתם יכולים להעלות את התמונה של הבת למשל בסדר, או את הבן להארי פוטר. אז אם יש לכם ילדה שמאוד מאוד אוהבת את פרוזן, או אוהבת להיות נסיכה, אתם מעלים את התמונה שלה, ואז היא תופיע כאן. אתם לוחצים את Swap Face Now, ואין לה תמונה. הפרצוף השתנה לגמרי, והתוצאה מדהימה.